אוקיי. אקשן. יו, אביב! What's up, homie? lay down the beat! אוקיי! יו! ליבי והדר, מזל טוב לכן, היום הוא יום הולדתכן! אז רצינו לכתוב ברכה לכבודכם, כי אנחנו כל כך אוהבים אתכם! יו! ליבי, את לומדינית עם עיניים כחולות, את וברביות חברות מעולות! חיות, את מאוד אוהבת על להיות נסיכה, את תמיד חושבת! וואט? הדר, את אוהבת חתולים, ואת גם מציירת לעיתים. יש המקדש של ווילי על הדלת ועד עכשיו בשנה גודלת! ליבי כמו הדר, את אוהבת חתולים, אבל חוץ מזה יש לך המון תחביבים. את מציירת, מדברת וצופה בסרטים, ויש לך גם הרבה תחביבים! יו. הדר, כמו ליבי יש לך הרבה חברים, ובנוסף לכך, את רוכבת על סוסים. את מצלמת תמונות באופן קבוע, את יוצרת ומתקדמת משבוע לשבוע! וואט? אז מזל טוב לכם, חברתנו הטובות, ואנחנו מקווים שתגשימו כמה אפשרות. Word! Word. Yeah!